עכשיו אנחנו עושים טרייד של פופיטים. לא אמיתי, כי כל הפופיטים הם שלי. אז יא, אליאנה, תציל. הגדול לא של אף אחד. אז אני מציעה לך את זה. זה פאזל כזה. תוסיפי עוד. כזה. שם, כזה, תראו. סיפי דיבר. אני מציעה לך את שני אלה. כן. אוקיי, עכשיו אני מציעה. אני מציעה את הפופיט הזה, שזה בעצם פופיט מקורי, וממש נעים תשמעו. אוקיי, אז אני מציעה את זה. מה אני מציעה? אליאנה, גם אמרת את זה. נכון. אני מציעה לך את זה. אוקיי. לא, את יודעת מה? תוסיפי. אוקיי. תודה. זה עקום. עדן כתבה פה קבי עקום. תראו. כי זה קשה. לכתוב וי שאתה... יו, זה ממש מסמיע. נכון, עכשיו את מציעה. אה, כן, את מציעה. יאללה, יאללה. אנחנו באמצע סרטן. אוקיי, אני מציעה לך את זה. לבש. את זה, רגע, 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 ואת הקורונה. וי. תקשיבו, זה פופיט כל כך טוב, קיבלתי אותו בטרייד. תשמעו. על מה? אוי, לא זוכרת. יאללה. אוקיי. כן. עכשיו אני מציעה? כן. אני מציעה לך את המיקי ואת זה. מה אני מציעה? לא, בלי זה, בלי זה. אני מציעה לך את זה. תוסיפי. כן. כזה וכזה אני מציעה לך. מציעה. מציעה לך. אני מצאתי לך מיקי כי אני תודה. רגע. אני רק שם אותו על צד טוב. סתכלו. זה כזה, אתם מכירים, זה ממש מפורסם. פעם היה. עכשיו זה כבר לא. וואי, איך זה עבר? כן, זה ממש כזה. כולם התאהבו מהפופיטים היום, ואז זה נגמר. אוקיי, יאללה. פופיט הזה ממש טוב. את יודעת שגם לאחותי היה כזה? ונאבד לה בבית ספר, שהוא גנב לה. וגם היא לקחה את הפופיט שלי, בלי לשאול, והוא נאבד לה. אוקיי. היא לא קנתה לי עד עכשיו חדש טוב, אני כבר לא צריכה. מה את מציעה לי על כזה פופיט המקור? שעושה רעשים. מציעה לך את הארטיק. זהו, תוסיפי. אוקיי, אבל זה הפופיט המקורי. אני מבקשת שתוסיפי. עשינו איזה אבל טרייד אחד. טוב, אז כן. עוד איזה כזה שעה, שעתיים, אפילו חצי שעה. נראה לכם עוד סרטון של מראים לכם את כל הפופיטים שלי. אז ביי.